אוקיי, כן. דרך אגב, הסתכלת אם הפגישה 43 עלתה? אני הסתכלתי, יש שם משהו קצת מוזר, אני צריך לדבר עם אפרים. מה יש? אני ראיתי שהוא מחק אותה מהזום היום. מה הוא אז מחק? כנראה שהוא העלה אותה, ושהיא עוד לא סיימה לעלות. 43? כן, אני צריך לשאול אותו, אבל. זה פשוט, זה אוקיי. קרה היום, אז אין לי... מי מעלה מה? כי... אני יצאתי מהזום. מה? אני יצאתי מהזום, אבל מה אני עושה? יאיר, אם יצאת מהזום, זה אומר שיצאת מהחלון של הזום. הזום עדיין פתוח, אתה צריך לגלגל בין החלונות במחשב עד שאתה חוזר לזום. מה זאת אומרת? אנחנו רואים אותך. אני לא רואה אתכם. אתה צריך, יש לך חלונות, תלחץ על אלט שמאלי וטאב, ככה אתה יכול לעבור בין החלונות עד שאתה חוזר לזום. כמה אתם עכשיו? לא, אני לא עובר. אלט שמאלי וטאב. אלט טאב. כן. כתוב return to meeting, אני לוחץ על return to meeting. אוקיי, בסדר. חזרת? אוקיי. טוב, כמה אתם עכשיו? אדם ויאיר ויהודית, זהו? כן, שלמה כתב לי היום שהוא לא יגיע, הוא ביקש למסור. אוקיי, אז חסרים בלה, אפרים ואנה, אוקיי. אנחנו מתחילים. אז לפני שאנחנו ניגש לטקסט חדש, שבזמנו בלה צילמה אצלי בבית מהאנתולוגיה הזאת שאנחנו משתמשים בה, אני מקווה שלאדם יש אויבני שנוחר. יש, כן. אוקיי, נגיע לזה עוד מעט. אבל עכשיו אני רוצה להשלים מה היו התוצאות של הפגישות שלנו בשבוע שעבר, בעניין של קצטניק והניצול המיני על ידי הנאצים. בלה אמרה שאחותה כתבה ספר, אחותה שלחה לי את הספר. עוד מעט אני אגיד על הספר משהו. יאיר אמר שפרופסור הרצוג עוסקת בנושא, התקשרתי איתה, דיברנו, והיא שלחה לי המון חומר, מאמרים על הנושא. מה שאני רוצה להגיד הוא, שהודות לשיחה, לפגישה שלנו בשבוע הקודם, או שבוע וחצי הקודם, בפגישות מספר 40 ו-41. הודות לפגישות האלה, אני למדתי המון וקיבלתי מכם פידבק שמוכיח שמה שאמרתי אז, שהנושא של ניצול מיני של בנות יהודיות לצורכי כלכלה של המשטר הנאצי, כשאמרתי שלא חקרו אותו מספיק, גם אחותה של בלה, ששמה אסתי דרור, אומרת אותו דבר בספר שלה, שהופיע ב-2016, רק לפני 4 שנים. ובמאמרים שפרופסור הרצוג שלחה לי, אני עוד לא הספקתי לקרוא, אבל אלה מאמרים שאני לא מכיר, זה סימן שמאז שאני פרסמתי, מה שפרסמתי ב-2009, ספר על כתבי קצטניק על השואה, ואמרתי שם שהנושא לא נחקר, וקצטניק הוא כמעט הראשון, אולי אפילו הראשון, שמתייחס לדברים האלה בספרו בית הבובות. מסתבר שמאז 2009, כשפרסמתי את הספר, המשיכו גם בארץ וגם בחוץ לארץ לעסוק בנושא,
ולפני יומיים קיבלתי הודעה מכיוון אחר, לא מכם, על כנס שהיה בשנים האחרונות, אני לא זוכר אם זה היה 2016 או 2020, כנס שהיה בינלאומי, נדמה לי אפילו בצ'כיה. על הנושא הזה, היו שם כמה מאמרים, שעסקו לא בניצול המיני של בנות יהודיות, אלא על השיטה הנאצית שהתחילו בזה עם נשים גרמניות. זאת אומרת, הנאצים, וזה היו שם הרצאות מלומדות ביותר, שמניחות את התשתית לעניין שלנו, של יהודיות בשואה. והתשתית היא שם, השיטה של הנאצים לנצל נשים שנחשבו לאסוציאליות, כמו זונות גרמניות, לצורך הנעת גלגלי הכלכלה הנאצית. ובהרצאות האלה בכנס לאחרונה, הונח למי שעוסק בנושא, אני לא עוסק בו בצורה ממוקדת, אני עוסק בספרות יידיש ובשואה, אבל אין ספק שכיום כל המקורות האלה שאמרתי לכם, הם פותחות תחום חדש למחקר. למשל, הספר שאחותה של בלה שלחה לי, והוא הגיע אליי לפני יומיים, נקרא, אם אני זוכר, כיצד קרה ששרדתי. למה הכותרת הזאת? כי זה כנראה הדוקטורט או חלק מהדוקטורט של אסתי דרור, אחותה של בלה טרכטנברג, חומר שנאסף על ידה בהדרכת לדוקטורט של פרופסור רות לין מאוניברסיטת חיפה. על הספר הזה שקיבלתי, שתיהן מופיעות כמחברות. קודם אסתי דרור, אחותה של בלה, ורות לין, המנחה שלה, והספקתי לקרוא את המבוא, את פתח הדבר, והספקתי להסתכל בביבליוגרפיה. ואני רוצה להגיד לכם מה למדתי מזה. אף על פי שעוד לא קראתי את הספר, ואני ודאי אקרא אותו, מפתח הדבר ומהביבליוגרפיה, אני יודע בדיוק מה הם עשו. שיטת המחקר הייתה שאסתי דרור בהנחיית רות לין, פרופסור רות לין, ראיינו 23 נשים ו3 גברים ניצולי שואה, ושאלו אותם כיצד שרדתם. רעיונות אישיים באו לבית של הניצולות, ושיטת המחקר הזאת היא שיטה ידועה במחקר, שאפשר לכנות אותה בכותרת של כתיבת קורות חיים של ניצולי שואה. דבר כזה כבר שנים קיים איך קוראים למוסד הזה בירושלים? יד שרה. שם ישנה גברת, רבנית, אשתו של רב, שעוסקת בזה שנים. הם מממנים מתנדבים שמראיינים אנשים באופן כללי, סיפורי חיים, מקליטים אותם, מדפיסים את ההקלטות ונותנים להם במתנה את הספר, כדי שיפיצו את זה במשפחה.
זה דרך אחת. דרך אחרת, היא שהייתה פעם המזכירה של מדעי הרוח בפקולטה. היא כתבה דוקטורט, סיפורי חיים של ניצולי נשים וגברים מעדות המזרח בשואה. שהרי אנחנו יודעים, כן, שהשואה פגעה גם בשבט הזה בעם היהודי, והיא כתבה עבודה, זה היה נדמה לי עבודת גמר, שאני קצת הדרכתי אותה, אז גם זה היה בשיטה של סיפורי חיים, רעיונות עם ניצולי שואה, ששואלים אותם איך ניצלתם. ואותו דבר, הספר של אסתי דרור ורות לין. עכשיו, כשהסתכלתי בביבליוגרפיה, חיפשתי מקורות שאני מכיר אותם, ושאני השתמשתי בהם כשכתבתי על קצטניק, ועל התופעה הזאת שקצטניק כותב עליה, איזה הוכחות יש. כדי שאוכל לאשש את הטענה שלי, שזוהי טענה כללית לגבי קצטניק, שאין כמעט דבר שהוא מספר עליו על השואה, שהוא לא התנסה בזה, או שאין לזה דוקומנטציה. אז אני מחפש אצל אסתי דרור, אחותה של בלה, בביבליוגרפיה, שהיא ביבליוגרפיה מאוד ארוכה, המחקר מאוד רציני, אני אומר, נראה האם יש המאמר של יצחק שדה, מי שהיה מפקד הפלמ"ח, הוא כתב מאמר על אישה כזאת, שהוא קיבל אותה בחיפה, דיברנו אולי על זה, אחותי על החוף. זה היה בביבליוגרפיה. אחר כך אני הולך ומחפש קצטניק בית הבובות, זה היה בביבליוגרפיה. אחר כך אני הולך ומחפש ספר שכתבה עיתונאית גרמניה, על השיטה הכלכלית הנאצית בניצול נשים לזנות. קריסטה פאול, אני מחפש בביבליוגרפיה, יש בביבליוגרפיה. בסיכום, אני השתכנעתי שזה מחקר רציני, והיא ודאי הגיעה למקורות שאני לא מכיר, מפני שזה היה נושא המחקר שלה. אני, דרך אגב, בגלל קצטניק, התייחסתי לזה עד כמה וחיפשתי עוד דבר. חיפשתי, אתם זוכרים שאמרתי, גל, מה היה שמה? התוכנית הזאת של, בטלוויזיה החינוכית, התוכנית וקום, שאמרתי שראיינו אותי ועוד כמה אנשים, האם זה נכון שהייתה תופעה כזאת, ושאני הייתי היחיד שאמר שהיה, וכל היתר, כולל דן מירון ואנשי יד ושם, אמרו שאין דבר כזה. התוכנית הזאת ישנה בביבליוגרפיה. כן? בסיכום, זהו ספר שמי שמתעניין בנושא צריך לקרוא, ואני ודאי אקרא אותו. והמסקנה שלי עד עכשיו, מהחומר שקיבלתי ושהספקתי או לא הספקתי, שקצטניק לפחות בעניין הזה של בית הבובות, הוא בהחלט יודע על מה הוא מדבר, ואפילו סיפרה לי דורית שריר, שאותה היא הייתה מורה, היום היא בפנסיה, היא הייתה מורה בתיכון והייתה מלמדת את קצטניק, עוזרת לו להפיץ את הספרים שלו בבתי ספר תיכוניים. היא סיפרה לי שלא האמינו לקצטניק,
ואמרו, אתה סתם ממציא דברים. אז היא סיפרה לי שהוא אמר לה, שהיא שמעה ממנו, שהוא היה מתרוצץ ברחובות עם מאמרים על מה שהיפנים עשו לנשים קוריאניות בזמן מלחמת העולם השנייה. והוא היה אומר, לזה אתם כן מאמינים? עכשיו, קצטניק לא המציא את הדבר. שוב אני אומר בדידי הווה עובדה. היה לי תלמיד יפני, שיום אחד הוא למד בסמינר שלי, אני לא זוכר אם זה היה על השואה, אחד הסמינרים לספרות יידיש, והוא היה צריך להכין רפרט. ולפני הרפרט, בלי הודעה מוקדמת, הוא קם, לא זוכר אם הוא דיבר באנגלית או בעברית, ובפני כל הכיתה, הוא ביקש סליחה בשם העם היפני, על מה שהיפנים עשו לנשים קוריאניות, שהדיחו אותם לזנות בימי מלחמת העולם השנייה. זאת אומרת, בימי מלחמה, אנחנו יכולים להגיד, בלי להיות היסטוריונים, לאור מה שאני אומר, דברים כאלה קורים. וקצטניק, וכל העדויות מסביב, ומה שאנחנו מקבלים עכשיו, הספר שקיבלתי, שאמרתי וכולי, לא המציא דבר. איך הוא ידע לספר על דברים כאלה? טוב, דיברנו על זה, אני לא רוצה לחזור על זה בפעמים הקודמות. עכשיו אני רוצה, לפני שנגיע לפרץ ולאונישטר חכר, לשתף אתכם בתופעה, אני כמעט קורא לה ניסית, אף על פי שאני לא חונכתי להאמין בניסים. כן. אם כי פילוסופים יהודים, ולא ניכנס לשמות, טוענים שעצם העובדה שהעולם קיים ולא נחרב, זה כשלעצמו נס. תרצו להאמין שאלוהים מקיים את העולם או לא, אבל זה נס שהדברים בכל זאת קיימים. אבל מה אני מתכוון להגיד לגבי קצטניק? סיפרתי לכם בפעמים הקודמות, אני חושב שסיפרתי, שאני וקולגה שלי, או הפוך, קולגה שלי ואני, דוקטור מוניק דהן ואני, אני כשעסקתי בקצטניק, והיא כשכתבה את הדוקטורט על הפסיידונים קצטניק והאחר, ספר שיופיע במפעל דוב סדן בסוף השנה, היא מצאה ואני מצאתי דברים שיחיאל פיינר, לפני שהיה קצטניק, פרסם בעיתונות יידיש בין שתי מלחמות העולם. בחודש האחרון, זה תחת הכותרת בדידי הווה עובדה, זה קורה לי כל פעם, כשאנחנו עובדים דרך הטלפון, ואני לא אכנס לפרטים, אבל העובדה היא, שבשבועיים שלוש שבועות האחרונים, היום העבודה דרך הטלפון מתחיל בזה שנמצא עוד שיר לא ידוע של פיינר, דרך האינטרנט, בחיתותים, בכל מיני מקומות שכוחי אל, כל יום שיר נמצא, מאמר נמצא.
מאמר של פיינר, שיר נמצא, מאמר נמצא, ביקורת על 22, ספר השירים של פיינר ו-31 נמצא. זה משהו מדהים, כן? וזה הכל הודות לזה שהחלטנו שבשלב איסוף החומר לצורך ספר אפשרי על כתבי יחיאל פיינר ביידיש, בעיתונות יידיש בשתי מלחמות העולם, השלב הראשון זה איסוף חומר, לפני שניגשים לתרגם אותו, לנתח אותו. אני רק אזכיר מה מסתמן מסוג אחד של דברים שנמצאו, שזה לדעתי פריצת דרך מחקרית לא נורמלית, איך שאומרים הצברים. אני לא יודע אם סיפרתי לכם, אני כבר לא זוכר, שבמבוא שיחיאל פיינר כתב לספר השירים שלו ביידיש שהופיע ב-1931, דיברנו על המבוא, אתם לא חייבים לזכור, במבוא שהוא כתב, הוא כתב מבוא במסורת של האקספרסיוניזם בכלל ובספרות יידיש בפרט, ובמבוא הזה הוא בעצם, אם הוא יודע ואם הוא לא יודע, הוא מנבא שואה, לא רק ליהודי מזרח אירופה, אלא לעולם כולו. ואולי אמרתי לכם, שבמבוא הזה, איפה שהוא מתאר קטסטרופה עולמית, הוא מקדים ב6 שנים את התמונה של פיקאסו, גרניקה, על הפצצת העיירה הספרדית הזאת, ששם נהרגו 1,500 אנשים ונפצעו אלפים. התמונה הזאת של פיקאסו, גרניקה, עם כל הזוועות שהתמונה הזאת מציירת, מה שפיינר מתאר במבוא, זה לא פחות מבחינת האימאז'ים שהוא מתאר, מאשר התמונה של גרניקה. שפיקאסו עשה 6 שנים אחרי שפיינר תיאר מה הוא רואה בעיני רוחו, שהמציאות מזמנת לאנושות. אז כשפרסמנו מאמר על המבוא הזה, לפני שנה, מוניק דהן ואני, באקדמיה אדו, אז אמרנו בליבנו, ואפילו בתוך המאמר, אמרנו שיש כאן במבוא הזה, בעצם מניפסט ספרותי של פיינר. אני לא יודע אם אתם פגשתם מניפסטים ספרותיים של תנועות ספרותיות מודרניות במאה ה-20. אבל פרופסור בנימין הרשב הורשובסקי, שהיה גם מורה שלי והיה פרופסור שלימד באוניברסיטה העברית, הוא ב-65, ואדם יודע יפה מאוד את זה, פרסם ספר עם מניפסטים ספרותיים, גם בספרות העולם וגם בספרות יידיש, זה נקרא יורשי הסימבוליזם, והספר יצא במהדורה שנייה בהוצאת כרמל. אולי אדם זוכר באיזה שנה. אני שנייה נבדוק. מה? כן. המהדורה הראשונה בשבילנו כסטודנטים אז, זה היה ב-65. אבל מאוחר הרבה יותר, הוצאת כרמל הירושלמית, פרסמה אותו דבר,
אני לא חושב שאורשובסקי הרחיב, כי הוא כבר לא היה בארץ, הוא היה פרופסור בייל, הוא ירד מן הארץ. נדמה לי שזה צריך להיות... מתי? 2001. הנה, זאת אומרת, לפני 19 שנה, כן? ב-2001, ככה שמי שמתעניין בזה יכול להשיג את זה בקלות, אבל במניפסטים האלה, יש מניפסטים למשל של הפוטוריזם, של מרינטי ב-1909, ויש מניפסטים של האימאז'יזם וגם של ספרות יידיש, של האקספרסיוניזם היהודי. במבוא, פרופסור אורשובסקי אומר שהוא לא רצה לחכות שהתחום הוא מאוד רחב, והוא נותן בספר הזה שלו רק מבחר, שהעניין הוא הרבה יותר רחב. והנה, לדעתי, ודעתי היא פחות מקצועית, כי אני לא כל כך עוסק בתנועות המודרניסטיות בספרות העולם, וגם לא בספרות יידיש, אבל אני חושב שאני לא טועה אם אני אגיד, שאילו פרופסור אורשובסקי היה חי היום, אני הייתי שולח לו 2 מניפסטים ספרותיים של סופרי יידיש בפולין בין 2 מלחמות העולם. והייתי אומר לו, במהדורה הבאה, אתה חייב להכניס את 2 המניפסטים האלה. אחד, זה אהרון צייטלין. מישהו לא שמע את השם אהרון צייטלין? כולם שמעו? לא, אני לא. אנה לא. האחרים? שמעתם על אהרון צייטלין? שמעתי את השם, אבל אני לא מקשר אותו. אוקיי. זאת אומרת, אני מניח שאולי השם, יש רחוב על שם הלל צייטלין האבא ואהרון צייטלין, אבל אני מניח שהוא לא מוכר לכם באופן יסודי, ומדוע? מכיוון שמי שעסק באהרון צייטלין ברדיו הישראלי, זה עובדה. זה היה ערוץ 7 הפיראטי. אתם זוכרים את ערוץ 7? של נדמה לי המתנחלים? כן. הם היחידים שהיו משדרים תוכניות על אהרון צייטלין. למה? מכיוון שגם האבא וגם האימא של אהרון צייטלין היו חבדניקים מצאצאי חב"ד. ואהרון צייטלין כשלעצמו, לפי דעתי, ודעתי קצת מבוססת, כי אני עסקתי וכתבתי עליו כמה ספרים, אהרון צייטלין הוא אחד מגדולי סופרי יידיש בפולין בין 2 מלחמות העולם. והוא, איך אני אוכל להגדיר אותו, הוא אחד הסופרי היידיש המלומדים ביותר בפולין בין 2 מלחמות העולם. אחר כך הוא הגיע לארצות הברית והמשיך בארצות הברית, וגם שם יש לו הישגים. למה הוא הכי מלומד? אהרון צייטלין ידע לפחות 7 שפות, אם לא יותר. אהרון צייטלין תרגם את שייקספיר ישר מאנגלית. אהרון צייטלין תרגם את אובידיוס ישר מלטינית. אהרון צייטלין ידע קבלה וידע גמרא. הוא אחד המודלים של סופרי יידיש, ולא היו הרבה כאלה, בפולין ב2 מלחמות העולם, שהייתה לו השכלה יהודית שורשית בכל התחומים של מדעי היהדות. הוא עצמו היה חילוני? אתה, איך אמר, התקלת אותי, כי ברגע שאתה שואל אם הוא היה חילוני, אני מתקשה בהגדרה השבלונית, לא שלך, אלא של החברה הישראלית.
אני אני טוען, לא מדבר על החברה הישראלית. מה? אני לא מדבר על, אני חושב על התמונה המפורסמת של אבא שלו, של הלל צייטלין. שמה? איזה תמונה? הזקן הארוך והכיפה הגדולה על הראש, הכובע החבדניקי, כן, מביט אוקיי. בעיניים חושבות על המצלמה. אוקיי, עם זקן שחור. כשאתה שואל אותי אם הוא היה חילוני, אני מתקשה, למה? כי אני טוען, אבל לא רק אני ודאי, שיהודי לא משנה אם הוא דתי או חילוני, כל יהודי נמצא על הספקטרום בין מאמין לבין בעל זיקה למשהו ממקורות היהדות שלו. והספקטרום מאוד רחב. לגבי אהרון צייטלין, אני יכול להגיד כך, כתשובה לשאלה שלך, שהיא מתקילה אותי, אני אגיד אהרון צייטלין היה יהודי מודרני, שלא כפר במסורת התרבותית של אבותיו, שידע את המקורות, וכמישהו שהכיר קבלה, גם עסק בה, עוד מעט נגיע לזה, למה שאני רוצה להגיד מההתחלה. הוא היה יהודי מודרני שהבין מה זאת אמונה, הייתי אומר, יש לו שיר על האבא שלו, איפה שהוא אומר, אני לא הצלחתי להגיע לדרגת אבי שידע להתפלל. לא הגעתי לדרגה של לדעת להתפלל. אם אתה קורא לאדם כזה חילוני, אני לא מסכים. אני מקווה שעניתי על השאלה. אז עכשיו אנחנו חוזרים למסלול לאן שאני רוצה להוביל. אהרון צייטלין היה במלחמת חורמה עד טיפת הדיו האחרונה עם הבונדיסטים. הוא לא התחיל את המלחמה, אלא כותבי הז'ורנל ווכנשריפט של הבונדיסטים הפריע להם שאהרון צייטלין הוא אדם מאמין. ופה אני עונה על השאלה, הוא היה אדם מאמין, לא היה חילוני ולא היה חרדי. והבונדיסטים זה כל כך הפריע להם, שהם התחילו, הבונדיסטים והקומוניסטים, שהם התחילו להתנפל עליו, הקומוניסטים אפילו המציאו עלילות עליו, והבונדיסטים השמיצו אותו, וכתבו מאמרים נגדו, ואהרון צייטלין ביחד עם בשביס לא שתקו להם, והחזירו מלחמה שערה, ואם אתם רוצים לראות מה זה ויכוח על החיים ועל המוות הרוחני של אנשים עם אידיאולוגיות, מול אנשים אני לא הייתי אומר שאהרון צייטלין ובשביס היו להם אידיאולוגיות, להפך, הם לא היו חברים בשום אידיאולוגיה, אבל הם היו יהודים מודרניים. אם אתם רוצים לראות מה זה מלחמות כאלה, בפעם אחרת נדבר על זה, כי אני לא רוצה לסטות מהקו שאני רוצה להוביל אליו. אז אמרתי שאהרון צייטלין, אני אומר, כתב מניפסט ספרותי כתשובה לבונדיסטים ולספרות יידיש בימיו, שהייתה, כמו שאתה אומר אדם, ספרות חילונית. הוא לא כתב מניפסט ספרותי בעד ספרות חרדית, לא. ושם המניפסט שלו אומר את הכל. Der Kult von gar nicht
Und die Kunst, wie sie darf sein, בסוגריים, פרוטסט ואני מאמין, ואני מתרגם. הקולט, איך אומרים קולט? קולטוס, הסגידה לכלום, הסגידה לכלום, והאומנות כמו שהיא צריכה להיות, בסוגריים, פרוטסט ואני מאמין. הפרוטסט זה נגד ספרות יידיש בתקופתו, שזנחה, זה פרוטסט נגד המודרניסטים שזנחו את המסורת היהודית שלהם, שבעטו בה ורצו להצטרף לתנועות עולמיות של פוטוריזם, של אקספרסיוניזם, מה שאתם רוצים, פרוטסט ואני מאמין. נגד מי הוא מוחה ועושה פרוטסט, ומה הוא מאמין. המניפסט הזה הוא פנינה עיתונאית וספרותית ותרבותית. אני התייחסתי אליה, פגשתי אותה, כשפרסמתי, אני לא זוכר כמה ספרים על צייטלין. אחד הספרים זה מכתבים של צייטלין, של אהרון צייטלין, שהוא כתב מוורשה בין שתי מלחמות העולם, עם בני דורו, ויש שם אוצרות. אחד מהם, כן, הוא מזכיר את המניפסט הזה, ואז התייחסתי אליו. עכשיו תשימו לב, זהו מניפסט ספרותי שנכתב בפולין. אני כרגע, מכיוון שעשיתי את זה לפני הרבה שנים, אני לא זוכר אם זה היה במחצית שנייה של שנות ה-20 או בראשית שנות ה-30. האם זה היה לפני פיינר או אחרי פיינר? אני חושב שלפני פיינר. אבל באותה הרוח כותב, באותה רוח אבל בצורה שונה, כותב יחיאל פיינר את המבוא שלו לצבי ונצוונציק, שהחלטנו ביחד עם מוניק דהן שזהו מניפסט ספרותי, שיוצא נגד התנועות, או יותר נכון, נגד שני דברים. וגם בעד, אם כי בכותרת לא כתוב נגד מה ובעד מה. אבל המניפסט הספרותי, שאנחנו קוראים לו מניפסט ספרותי, כי פיינר לא קרא לו, כי הוא לא כל כך, ודאי, כי הוא היה בחור ישיבה, כן, שזה אתה עזב את ישיבת חכמי לובלין, אבל באופן אינסטינקטיבי הוא הרגיש שהוא צריך לזעוק את הפרוטסט שלו על מה שקורה במציאות, ולזעוק את האני מאמין, כמו צייטלין, נגד מהו ובעד מהו. ובקיצור, מכיוון שמי שרוצה יוכל למצוא את המאמר הארוך הזה באקדמיה אדו, או אצל מוניק דהן, כיוון שכתבנו אותו ביחד, אז אצלה באקדמיה אדו זה מוניק דהן ויחיאל שיינטוך. אצלי באקדמיה אדו זה יחיאל שיינטוך ומוניק דהן. אז תוכלי לראות את המאמר הזה, אבל מה שרציתי להגיד, שאם לעשות את זה מהר, in a nutshell, כמו שאומרים, בקליפת אגוז, פיינר יוצא נגד מצב העולם ומצב האנושות בזמנו, כולל מצב היהודים בגלות, זה הפרוטסט, ובעד כל מה שהוא כיהודי למד לאהוב ולהוקיר ולבנות עם זה את זהותו, בלימוד הגמרא ובלימוד
מקורות היהדות. על מה הוא אומר במניפסט הזה שלו? הוא אומר, לא הגיע הזמן לדבר על מה שאני מאמין שצריך לכתוב בספרות, כי הזמן עדיין לא מוכן לקבל את זה. הזמן של ימיי, בדור שלי, אנחנו עסוקים בקטסטרופות, וברצח, ובהרס, כן? ומה שבונה את הזהות שלנו כיהודים, הקבלה וגוטפון אברום, התפילה, שזה מזכיר זה במפורש, שנשים יהודיות אומרות כשיוצא השבת וכולי, אלה דברים, הוא מעמיד זה מול זה את הקטסטרופות שהוא מרגיש שקורות בימים שלו, לעומת ערכים, values, של זהותו היהודית והזהות של התרבות היהודית. אבל כל מה שאמרתי עכשיו זה רק מבוא קטן למה שאני רוצה להגיד. אז יש לנו, אם רוצים או לא רוצים, שני מניפסטים ספרותיים. אחד מצאצאי חב"ד, שהוא יהודי מודרני ויהודי מאמין בתרבותו היהודית ובכל מקוד, שזה אהרון צייטלין, והשני, פיינר, שהוא יהודי שבא מהחוגים האורתודוקסיים, ואני מזכיר לכם שהוא היה נציג צעירי אגודת ישראל בפולין, אבל הוא פתוח לעולם ולמה שקורה בעולם. ובתוך המבוא ל22, במאמר שפרסמנו עם מוניק דהן, תוכלו לראות את זה, בסוף המבוא הזה, הוא מזכיר את הפוטוריזם, והוא מזכיר את האימג'יזם, את התנועות המודרניות בספרות העולם, כן? אבל המבוא הזה בא להסביר מדוע 22, מדוע 22 השירים של הספר השירים שלו ב-1931. אמרנו שהוא נולד, מה אמרנו? נולד ב-1909. אז בין כמה הוא היה? 22. לכן זה גם 22 שירים, 22 שנים, זה הוא אומר באיזה מקום בספר. היה צעיר בן 22. המבוא הזה, הוא כותב אותו כדי להגיד, כדי להצדיק, למה השירים, 22 השירים, הם שירים ליריים, איפה שהוא לא מסוגל להתגבר על תחושה אישית של צער ומצוקה נפשית. הוא לא יכול להתחיל לכתוב על יהדותו, על זהותו היהודית. הוא רק בשירים האלה מספר מהי המצוקה שלו כיהודי בפולין. יש שם שיר אחד שרמז ברור לאנטישמיות, אבל בעיקר שירים על בדידות, שירים על נחמה, שירים ליריים לגמרי, בחור צעיר. זאת אומרת, המניפסט הספרותי, הוא לא מדבר על השירים, הוא רק מסביר במניפסט הספרותי למה בימים אלה הוא מפרסם שירים שהוא לא רצה היה לכתוב, לא היה רוצה לכתוב ככה. יש לו דברים הרבה יותר חשובים לכתוב על יהדותו ועל השירה היהודית ועל הפואטיקה היהודית, אבל עד שהוא יגיע לזה, הוא צריך to unload, להוריד מהלב כאבן את המצוקות הנפשיות שלו כאדם בעולם או כיהודי בפולין.
עכשיו, כל זה אני אומר לכם, כדי להגיע לנס שקרה למוניק דיין ולי בשלושת השבועות האחרונים. יום אחד, לפני 2-3, מוניק דיין אומרת לי בטלפון, נדדה שנתי, כמו במגילת אסתר, אצל אחשוורוש. היא אומרת לי, נדדה שנתי, לא ישנתי בלילה, ואתם צריכים לדעת שמוניק דיין כיום, היא מחנכת של כיתות י"ב בתיכון באשדוד. משרד החינוך משגע אותם בשיעורי זום שהם צריכים לתת לתלמידים. היא מחנכת איזה 8 כיתות, יש לה עבודה מהבוקר עד הערב, ובכל זאת, ומשרד החינוך מאלץ אותה לתת שירים בזום, לא מהבית שלה, היא חייבת כמורה לבוא לבית הספר, ששם כבר 70 הורים קיבלו קורונה, לבוא לבית הספר וללמד בזום תלמידים שהם בבית. שמעתם אבסורד כזה? אז זה לא משרד החינוך, זה בטח בית הספר. לא, זה משרד החינוך, היא אמרה לי. ככה אני הבנתי. גם הייתי צריך ללמד בבית ספר. לא, זה משרד החינוך. ככה אני הבנתי. אבל למה אני אומר את זה? ובכל זאת, מכיוון שיש לה אדרנלין של חוקרת, כן? אז היא אמרה לי, 2-3 נדדה שנתי, ומצאה דברים, וביניהם היא מצאה עוד לפחות 2-3 דברים שהם הרחבה של המניפסט הספרותי שפיינר כתב במבוא ל-22, מאמרים שהוא פרסם בעיתונות יידיש שכוחת אל, שאף אחד לא יודע על זה, בעיתונות של אגודת ישראל, עיתונים שאגודת ישראל פרסמו, כן? וטקסט אחד נקרא פוטוריזם. אמרתי לכם קודם, שבמבוא ל-22, היא מזכירה בסוף, הוא מזכיר בסוף, גם את התנועה הפוטוריזם וגם אימג'יזם. אנחנו התחלנו לקרוא, זאת אומרת התחלנו, היא משמשת לי עיניים, ואני לימדתי אותה והיא למדה מהר מאוד לקרוא כמו שצריך. היא קוראת, ואז אני מתרגם לעברית, ואז היא רושמת, ואז יש לנו תמונה מה כתוב שם, ששנינו יכולים להתייחס לזה. והמאמר הזה פורסם, אם אני לא טועה, 2.5 אחרי הספר 22. ובמאמר הזה, בעצם יש לנו עוד פיתוח של מניפסט ספרותי, בלי שהוא אומר את זה רק בכותרת, כשהוא אומר פוטוריזם, אבל הוא מנסה לפתח מה זה פוטוריזם יהודי. כן? ולא אכנס לפרטים. ולפני שבוע, עוד פעם נדדה שנתה של מוניק דיין, והיא מצאה מאמר, שהכותרת שלו זה קריטיק. התחלנו בראשית אתמול, התחלנו לקרוא ולתרגם את המאמר הזה, ומן ההתחלה הוא מתנפל על מבקרי הספרות. לדעתי בצורה גאונית, הוא מתחיל ככה. הוא מתחיל לשחוט, כן? לשחוט ציפור שיר. כשחותכים
בצווארה המלא פלומה, ולנסות על ידי כך להבין את מהות השירה, נקודה ופסיק. והמסקנה היא איזה אבסורד. עכשיו, אחר כך הוא אומר, לנתח כמו מנתח עם סכין מנתחים ביד, לעשות ויביסקציה, הוא קורא לזה, ביידיש פלמסן, לעשות ויביסקציה של גוף, כדי ללמוד מהי נשמת ספר שירים, במילים האלה. זאת אומרת, הוא מתנפל, אנחנו רק התחלנו, הוא מתנפל על המבקרים, שבמקום לנסות להבין את המהות של השירה על ידי התייחסות למילים ולאינטרטקסטואליות, זה כבר פירוש שלי, כן? למה המילים רומזות בתוך התרבות היהודית, לגשת בכלים של ניתוח של מבקר, שקודם כל מפרק את הדברים, כן? אני רואה את זה גם כחלק ממניפסט ספרותי. ובאחד הימים, מוניק דיין אומרת, מצאתי עוד מאמר, שנקרא פרולט קונסט, אומנות פרולטרית. וזה כבר כמו אהרון צייטלין, התקפה על האומנות שנכתבת מתוך אידיאולוגיות. אני נדהמתי, כי יש לנו כאן שני משוררים, שני סופרים, אהרון צייטלין נערץ עליי בגלל שאני מכיר קצת את יצירתו, וכתבתי עליו אפילו מאמרים, ואפילו שני ספרים, נדמה לי. ספר אחד בטוח, אולי עוד אחד. ויחיאל פיינר, שמצטייר לאט לאט, כשמתחילים למצוא את הדברים שהוא פרסם בין המלחמות, בגלל שזה ביידיש, אף אחד לא חקר אותו. ובגלל שזה בעיתונות שהאגודת ישראל, אף אחד לא התייחס. שהרי נדמה לי שרוב חוקרי יידיש בימינו, הם, איך אומר אדם, חילוניים. ובאופן אינסטינקטיבי, אולי אני טועה, הם רואים סופר שבא מחוגים חרדיים, הולכים מסביב ולא מתייחסים. אבל, כמו שאמרנו לפני שבוע וחצי, יש תופעה שצעירי אגודת ישראל בשנות ה-30, סוף שנות ה-20, היה ביניהם, ופיינר הוא אחד מהם, התחילו להיות פתוחים לעולם בלי לוותר על יהדותם, להפך. להתייחס לתנועות מודרניסטיות בעולם, ולנסות להגדיר את יהדותם בכתיבה מודרנית ביידיש, שהיא כמובן שונה מהשטנצים של הכתיבה החרדית עד אז. גם זה מרד של צעירים, מבלי לבעוט במורשת אבותיהם. טוב, זה מה שרציתי להגיד, שאני ממש נפעם מהממצאים. זה ייקח עוד זמן עד שננתח ונתרגם את הכל וכולי, אבל יש מה ללמוד ומה לחקור. יש אפשרות להביא חלק מהמניפסט לשיעור? ללא ספק. עכשיו השאלה היא, מה מארבע, האם פוטוריזם, האם המאמר פרולט קולט, או אם קריטיק, או המבוא ל-22. לא נוכל לבנות קורס שלם על כל העסק, כי זה ייקח לנו, כי אני רוצה להגיד, אפשר ונעשה את זה, אבל הסגנון של פיינר, הוא סגנון מיוחד ומסובך, צריך להתקדם קצת יותר בהבנת טקסטים ביידיש. למה? למשל, לפיינר בכל שם עצם, הוא מוסיף לפחות 3 אפיתטים. זאת אומרת,
אצל פיינר כל שם עצם יש לו לא אדיקטיב אחד אלא 3, לפחות. יש לו משפטים ארוכים כמו הגלות, שאתה מתחיל לקרוא ועד שאתה זוכה לראות את הפועל, כבר שכחת על מה מדברים. לדעתי, בשביל learn יידיש אונליין, בשביל הדרך שאנחנו הולכים, זה עדיין קצת מוקדם. אבל, מכל מה ששמעת ממני עד עכשיו, או מכל מה ששמעתם, מה הייתם בוחרים כדוגמה? מ4 הדברים שהזכרתי. אני רוצה שיהיה ברור. אני ומוניק דיין, בעיקר מוניק דיין, מצאנו יותר מ30 טקסטים. ארוכים, זה עסק של ספר כזה, ברגע שהוא יופיע דו-לשוני, יידיש ומולו תרגום לעברית, זה עסק של 350 עמוד, רק הטקסטים. אז אדם ואתם, מה מכל מה שהזכרתי, כדי לטעום, הייתם בוחרים? פוטוריזם, פרולט קונסט, קריטיק, או המבוא האקספרסיוניסטי ל-22 לידר, מ-1931, שהוא תיאורי זוועה של מה שקורה ומצפה למציאות. חושב שאת המבוא. לא הבנתי. אדם. אני אומר שאני חושב שאת המבוא יהיה הכי מעניין. אוקיי, אני מוכן מה שתגידו. אם יש לכם אומץ, מאוד קשה לקבל. אומץ, אז נצטרך לעבוד קשה, אני אשמח. מאוד קשה לקבל החלטה בלי להכיר את הדבר הזה, אבל... בלתי אפשרי. כדי להכיר את זה צריך לקרוא את זה, כדי לקרוא את זה נכנסים לסגנון הקשה. ההכרה פה... אותי מעניין תמיד. מה הם חשבו לעצמם שם? כאילו שנות ה-30. מה הם חשבו? איך הם תיארו את העתיד? אז דווקא מהנקודה הזאת, איזושהי נגיעה בפוטוריזם. זה בדיוק המבוא לצביון סנציק. אוקיי. כן. זה בדיוק המבוא לצביון סנציק. אבל אם אתם בוחרים בזה, ואני דווקא שמח אם תבחרו, אתם חייבים לבד קודם, לפני שאנחנו ניגשים, אתם חייבים לקרוא את המאמר שמוניק דיין ואני כתבנו, כי הרי קצתי שרף את הספר, וכל מקום שהוא מצא עותק, כמו שסיפרתי לכם, הוא השמיד אותו. במאמר אנחנו אפילו עונים על השאלה למה הוא עשה את זה לפי דעתנו, אחרי שמנתחים את כל התופעה. אז אם תרשמו לכם, אתם נכנסים מוניק, תראו, רק שתדעו, יש איזה 5-6 מוניק דיין. זאת אומרת, יש כל מיני אנשים שנקראים מוניק דיין, אחת בחיפה, אחת המוניק דיין הזאת שאני מדבר עליה, שאני עובד איתה, קולגה שלי, היא מאשדוד. עכשיו, אני לא יודע אם באקדמיה אדו אפשר להבחין, אבל אם היא עוסקת בקצטיק, זאת היא. אז אם אתם נכנסים אצל מוניק דיין באקדמיה אדו, זה מוניק דיין ויחיאל שיינטוך, איזה כותרת אמרנו, אני כבר לא זוכר. משהו כמו המבוא של יחיאל פיינר לספר שיריו 22. ואם אתם נכנסים אצלי באקדמיה אדו, אז אני מופיע ראשון ומוניק דיין שנייה, אבל זה אותו מאמר ואותה הכותרת. אז ברגע שתגידו לי, כולכם, שקראתם את המאמר, אני מוכן שנטפל בזה. אבל אז אנחנו נעלה, רגע, איך אפשר,
אני אבקש ממוניק דהן שתשלח לאדם דרך המחשב, אני חושב שיש לה במחשב הטקסט, מתוך הספר. בסדר? אנחנו עוברים לרוטינה לפי התוכנית שמזמן קבענו. דרך אגב, אנה ובלה. כן. סליחה, אני רוצה להדליק את הוונטילטור, כי מתחיל להיות חם. רק שנייה. כן, כן. כן. אני פונה לאנה ולבלה, כן. בגלל מה אני עומד להגיד עכשיו. לפני חודש, אני הזכרתי בפני בלה, שרצוי לספק לעצמנו עוד טקסטים, מתוך האנתולוגיה שהכנו בזמנו לחוג ליידיש, וזה בבית שלי. ואמרתי לבלה שאם היא תהיה מוכנה, היא תבוא כמו בפעם הקודמת, ואז תוכל לצלם כמה טקסטים הגונים שיהיה לנו. אבל אז פרץ הסגר. אבל מאתמול איכשהו הורידו קצת. אז מה שאני שואל את בלה, האם אנחנו נוכל, לא כרגע, אבל לקבוע היא לא פגישה. פה, בלה. מה? בלה לא הגיעה למפגש, היא אמרה לי להגיע... זהו, כלומר, היא אמרה ליהודית לי יש עכשיו קול לא. דומה, אז אני, כן, עוד לא הגיעה למפגש, והיא לא הודיעה. היא לא תגיע, היא אמרה שהיא סוף סוף אחרי הסגר פוגשת את העיניקלך. משפחה, אוקיי. בסדר, אז בפעם הבאה, כשהיא תגיע, ונקווה שהיא תגיע, אנחנו ננסה לספק לעצמנו עוד טקסטים לפי הכתיב המודרני בעיר. ולמה אני הזכרתי את אנה קמפו, כן? כן, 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 נכון. לה הזכרתי כי הטקסט הבא שרציתי לצלם מאנתולוגיה שלנו בחוג פה ליידיש שהכנו בזמנו, זה פואמה של מוישה לייב הלפרין, פן יבלובסקי. יאן יבלובסקי? כן, זה על פולני לא יהודי שגר מחוץ לפולין והוא מתגעגע לארץ מוצאו. יבלובסקי, כן? כן, פן יבלובסקי של המשורר שהזכרת. כן, משורר בפולנית. טוב, אני מחפשת. זה כן נמצא ביידיש בוק סנטר. מה נמצא? כל הספר שירים הראשון של מוישה לייב הלפרין נמצא שם, כולל השיר הזה. כן? וזה כן. נמצא אונליין? כן. אני רק לא בטוח אם זה יהיה כתיב מודרני, אבל אתה יכול להסתכל לרגע, או אם זה ייקח הרבה זמן אז לא עכשיו, אבל אם יש הטקסט, ואם אדם חושב, כי אדם הוא המומחה פה ביניכם לדעתי, אם אתה רואה שהוא מספיק עם סימנים דיאקריטיים, רגע בודק. כן, אז נוכל ישר משם. גם אני מחפשת באינטרנט. כן. ומה שיהודית אמרה, מה הם חשבו להם, זה בדיוק הדבר המסקרן. כיצד יהודי פולין, כיצד ספרות יידיש ראתה את העתיד בשנות ה-20 ובשנות ה-30. ואני אולי כבר הזכרתי בפעם שעברה, או הזכרתי את אורי צבי גרינברג, שב-1923 הוא כותב פואמה עם מלכוס פון ציילן, איפה שהוא מנבא את השואה. 23.
אני מצאתי את השיר. כמה זה? 10 עמודים? כמה עמודים זה? זה 3, לא, יש פרק שני. אדם, מה אתה מחפשת? יבלונסקי או יבלונסקי? יבלונסקי. יאן פבלוב, זה ארוך, כן? השיר נקרא, רגע, פן יבלובסקי. פן יבלובסקי, זה נמצא בספר הראשון שמוישה לייב הלפרין פרסם בניו יורק, זה נקרא... תגיד את השם, In New York או מה? כן, In New York. באיזה שנה? איזה שנה? אני לא מצאתי בפולנית. לא בפולנית, זה ביידיש. אבל אני לא מצאתי the name, אני לא מצאתי the name יבלובסקי. לא, את צריכה לחפש מוישה לייב הלפרין, את הספר של מוישה לייב הלפרין, In New York. בתוך הספר הזה של מוישה לייב הלפרין ביידיש, יש השיר ביידיש פן יבלובסקי. זה 1919, כן? כן, אז מצאת, אדם? מצאתי, כן. ואתה רואה שיש שם סימנים דיאקריטיים, אבל לא כולם? יש את הקומץ א' ויש את הפסח א'. זה בדרך כלל, אבל הרפה על הפי אין. זה אין, ואין את הפסח מתחת ליוד הכפול. זהו, לכן אני הייתי מעדיף מאוד, כן, שנצלם את הטקסט שאנחנו הכנו עם כל הסימנים, כן, אבל אפשר להעביר לכולם את הנוסח הזה, כן. ואם זה יסתדר, אז בלה תבוא ונצלם כמה וכמה טקסטים. כן, אני שם עכשיו בצ'אט בדיוק. את הקישורית. את הידיעה, בדיוק. לספר. כן. עדיף בבקשה במייל אם אפשר. נשלח גם במייל. אוקיי. גם בשבילי מייל, בבקשה. בסדר. I will make the Xero will be better for me to read. אוקיי. אפרים אדם לא הגיע, נכון? אפרים לא הגיע. אוקיי. זאת אומרת שאתם 4. אוקיי. בסדר. אז אנחנו נתחיל עוד מעט עם אויב נישט נוך הכר של פרץ. יש לנו עוד 20 דקות לשיעור. רק? כן. מה, אני השקשתי? אוקיי, נתחיל. אז נשלח את זה אחר כך. הסקרנות של יהודית, מה חשבו אז, זה בדיוק נקודת ההתחלה למה שאני חושב שצריך לעשות עם פיינמן. כולם רואים את המסך שאני משתף? כן, אבל אני רואה לא טוב, אפשר שאני make the Xero tomorrow. יאיר, אתה רואה? כן. התמונות מסתירות לחצי מהטקסט. זה אתה צריך להזיז בעצמך, לי אין שליטה על זה. לא. אתה יכול לעזור איך מזיזים? אפשר לגרור את התמונות על ידי לחיצה למעלה שלהם. אם אתה רוצה, אני יכול להקטין את הטקסט, ואז זה לא אמור להסתיר. הנה הזזתי את התמונות, בסדר. יופי. עכשיו, אנה, אני לכבודך ארצה שנקרא את פן יבלובסקי שמוישה לייב הלפרין. אוי בנישט נוך הכר? אוי נישט נוך הכר. כן. אם לא למעלה מזה.
אדם, אפשר להגדיל חזרה את הטקסט? וניתן מבוא קטן. יותר גדול. תודה. אני מתחיל עם המבוא, ו-20 דקות, עד שיבואו כולם בפעם הבאה, נקווה. אוי בניש נוכחר, אדם מכיר את הטקסט מכיוון שהוא לימד אותו, נכון אדם? אני אלמד אותו. אתה תלמד אותו. האמת שאני גם לימדתי אותו, כן, לימדתי אותו. זהו, לימדת אותו, סיפרת לי. זה בסילבוס של כיתות זין, חבר'ה. אני למדתי בעברית בתיכון. נכון. זה היה חובה. אז עכשיו מבוא קטן, להכניס בקונטקסט את פרץ וחסידות והשם של אוי בניש נוכחר. מישהו זוכר למה הסיפור נקרא אוי בניש נוכחר? אני לא יודע מה זה חכר. יותר גבוה. יותר גבוה, אוקיי. If not higher. שאלה שלי, higher from what? על מה מדובר? נראה אם התיכון שלכם עשה את עבודתו, או שאנחנו צריכים לרענן. לרענן. השם של הסיפור בעברית, אם לא למעלה מזה. נכון, אם לא למעלה מזה, והאם מישהו זוכר למה זה נקרא כך? ודאי. בבקשה, אדם, תגיד. אז alle Chaveirim von der Oilem, sie sehen, als der Rov ist verschwinden. Jeder Sliches. Und sie sagen, als Avade, ist gegangen, über zum Himmel. ist Aroif vom Himmel. Aroif zum Himmel. כן, כי גגנגה זה ללכת על משטח. הרויף שהוא עלה. Gefliegen. Und voran ist Noged und in Onheb von Meise gleibt nicht in dem Tzadik, dem Rov. כן, אני יודע, זה רות ויסה מדברת על מייסה. זאת מייסה. וייס. כל מיני אנשים מדברים על זה. הלאה, אדם. Und in Seuf von Meise, und ich kann nicht sagen, was ist geschehen in Meise, weil man muss lehnen. Gleibt in der Tzadik und sagt, es kann sein, als ist im Himmel, aber Take, Avade und Avade, ist Hecher von Himmel. בסדר גמור. עכשיו אני אומר את שלי על 3 שטחים. אני מוסיף להסבר של אדם, אני מדבר על המקום איפה שהסיפור הזה מופיע, ואני אומר מה היחס של פרץ לחסידות. לגבי הכותרת של הסיפור, אוי בניש נוכחר, אם לא למעלה מזה, זוהי כותרת לדעתי לא חסידית. למה? מכיוון שמי שאומר את המשפט הזה, אוי בניש נוכחר, זהו הליטווק. אותו ליטווק שהוא לא חסיד, אותו ליטווק שהוא שמע שהחסידים אומרים שכאשר הרבה שלהם, הרבה החסידי שלהם, נעלם ולא מופיע בקהל לתפילה, זה מפני שהוא עולה לשמיים, כמו משה רבינו, פחות או יותר. וזה אגדה חסידית. אנחנו יודעים שיש הרבה אגדות חסידיות, שבשביל ליטווק, it is inverosimile. זה לא, ליטווק לא יכול לקבל בו במייסס. בשביל ליטווק, אגדות של חסידים זה בו במייסס. הליטווק לא מבין את הסימבוליות של האגדות החסידיות, הוא לא מבין את הפן הספרותי סימבולי,
ליטבק רוצה תכלס, הוא לא מבין את כל הסימבוליזציה. אז מה עשה הליטבק ששמע מהחסידים שהרבא שלהם עולה לשמיים כשהוא לא בא לתפילה בקרב האוהלה, בקרב הקהל? הוא החליט שהוא, ליטבק, איש פרקטי, הוא ילך לבדוק מה באמת עושה הרבא שלו. איך ליטבק עושה דבר כזה? הוא רוצה הוכחות מדעיות. אז הוא הולך, ובליל הסליחות, או בליל ראש השנה, נראה לפי הטקסט, הוא מתגנב מתחת למיטה של הרבא, והוא מסתתר מתחת למיטה, כדי שבלילה הוא יראה לאן הרבא נעלם, למה הוא לא בא לבית הכנסת. ואז מה שהוא רואה זה הסיפור. וכשנגמר הסיפור, הליטבק אומר, הרבא עולה לשמיים? אם לא גבוה יותר מן השמיים. זאת אומרת, הליטבק אומר, החסידים אפילו לא מבינים כמה שהרבא עולה רוחנית עוד יותר גבוה מהבובה מייסס שלהם, של עלייה לשמיים. בשביל זה צריך לקרוא את הסיפור. עכשיו, איפה נמצא הסיפור? אם אני לא טועה, הסיפור הזה, הרי פרץ הוציא כל מיני כרכים, והוא החליט מה בא ביחד עם מה. אם אני זוכר, או אם נשתוכח, נמצא בכרך שפרץ נתן לו שם חסידיש. האם זה נכון? חסידיש, כן, כן, כן. לא חסידס, חסידיש, זה כל ההבדל. חסידיש. אילו הוא היה קורא, אילו פרץ היה קורא לכרך שלו חסידות, זה היה משהו אחר. הוא קרא לו חסידיש. לכרך הראשון של כל כתביו, הוא קרא פולקסטימלכה גשיכטס. שם לא נמצא הסיפור הזה. בכרך הראשון יש סיפורי עם שפרץ איבד וסיפר בסגנון שלו. הוא הכניס אויבניש נוכחר בכרך שהוא קרא לו חסידיש. אני טוען, ולא רק אני ודאי, ניגר ודאי אומר את זה, שברגע שהוא הגדיר את הז'אנר של הכרך שבו נמצא אויבניש נוכחר כחסידיש, הוא רצה להגיד לא סיפורים על חסידות, לא. הוא רצה להגיד סיפורים בסגנון חסידי. זאת אומרת, סיפור על חסידים בסגנון. זה לא תורת החסידות. זה סיפורי פרץ בסגנון של חסידים. שבעברית הוא קרא לזה חסידות. מה? אדם, מה אתה אומר? בעברית הוא קרא לזה חסידות. בעברית מה? בעברית הוא קרא לזה חסידות. אני לא בטוח שהוא קרא לזה. צריך לראות אם המערכת קרא לזה ככה, אז המערכת לא הבינה את הכוונה של פרץ. אתה מדבר על מה שהוציאו תרגומים של כתבי פרץ, יש הוצאה כזאת. לא, זה לא תרגומים, זה מ-34. כן, כשפרץ כבר מת. כן, אבל זה הדברים בשפת המקור. כלומר, הוא תרגם את עצמו, פרץ. פרץ תרגם את עצמו, לא את הכל. יש, כמו ששלום עליכם, תרגם דברים חלקיים של יצירתו, ופרופסור שמרוק כתב על זה מאמר וספר שלם הוציא של הדברים ששלום עליכם תרגם בעצמו. כאן אני לא בטוח, אני יודע שפרץ גם תרגם את עצמו, אבל אני לא בטוח שאת חסידיש הוא תרגם.
את זה צריך לראות, זה חשוב, לראות במהדורה הזאת של 34, באיזה הוצאה זה יצא? דביר. בהוצאת דביר. אז אם יש מבוא בהוצאת דביר, פתח דבר בכרך הראשון, לפני שאנחנו קובעים את זה, זה דברים מסובכים. הדו-לשוניות של פרץ, פרץ כתב דברים בעברית במאה ה-19. זה לא פשוט. אז פה צריך להיזהר. אוקיי. עכשיו אני עובר... סליחה, איך היית מתרגם חסידיש? לעומת... בסגנון חסידים. אוקיי. בסגנון חסידים. נכון. לא הייתי אומר חסידות. באנגלית בסגנון? לא, באנגלית הייתי אומר, אני לא מומחה לאנגלית, אבל באנגלית הייתי אומר חסידיש סטייל. חסידיק סטייל, או משהו כזה. כדי להבדיל שזה לא סיפורים חסידיים. עכשיו אני מגיע לנקודה השלישית, לפני שנגמר הזמן. כמה זמן יש לי? אני חייב להגיד את זה עכשיו. 7 מינוט. 5. 7 דקות. אוקיי, אז עכשיו אני מגיע ליחס של פרץ לחסידות. פרץ גר ונולד בעיר זמוש. העיר זמוש בפולין נבנתה על ידי מהנדס איטלקי, ועל העיר זמוש ועל היחס לחסידות של דרי, של אלה שגרו בעיר זמוש, כתב כמה מחקרים האבא של עמוס עוז הסופר, יהודה אריה, קלאוזנר. איך? קלאוזנר. יהודה אריה קלויזנר היה חוקר של פרץ, והוא כתב כמה מאמרים על העיר זמוש ועל פרץ בעיר זמוש, ובאחד המאמרים האלה הוא מספר את תולדות העיר, ובין היתר הוא מספר, יהודה אריה קלויזנר, הוא מספר שהעיר זמוש, ברגע שרבים חסידים במאה ה-19 ניסו להתיישב שם, הם גרשו אותם. הם לא אפשרו לרבים חסידים לבנות קהל ומקום אחיזה בזמוש. מבחינה זאת אפשר להגיד, ואני לא חושב שאני טועה, שפרץ בעיר הולדתו לא הכיר חסידים. הוא ודאי קרא, פרץ מבחינת החוויה האקזיסטנציאלית שלו לא בא בקהל חסידים. אני לא יודע אם כתבו על זה, אבל היה ראוי לחקור את העניין, האם בחייו של פרץ הוא פגש חסידים. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. יכול להיות שפגש, יכול להיות שזה היה מקרי, ולא דיבר איתם, ודאי קרה. ולכן כשפרץ אומר חסידיש, ואויניש נוכחת, הוא מתכוון בסגנון של סיפורים חסידים, מכיוון שהסיפור הוא על מה שליטבק למד מלעקוב בלילה אחד אחרי הנהגתו של רבי חסידי. כן, יש שאלות? אני רוצה... יש שאלות קטנות. כן, בבקשה. אתמול אני שמעתי רות וייסה wegen der Peretz and she said that is very famous Peretz, the poem, the lied Hof und Glaub. Is it true? Yes, it's very true. 1906, את זוכרת מתי? כן, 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 אני מצאתי באינטרנט. 1906? מה?
לא, אני מצאתי באינטרנט, זה... לא, everything about... כן? אנה, תבדקי האם הכוונה היא למה שפרץ כתב ב-1906, בשבוע הבא תגידי לי, בסדר? כן, בסדר. איזה עוד שאלה יש לך? תודה. מה? תודה. רק זה... אמרת שיש לך שאלות קטנות, אמרת עם פלורל. יש לך עוד שאלות? לא. בסדר. זה אחת, סליחה. טוב, אז אני רוצה עכשיו להוסיף לגבי כרך הסיפורים של י' פרץ, שהז'אנר הוא כותב חסידיש. כאשר, וזה אומר ניגר, שמואל ניגר הקריטיק, ביידיש קריטיק, כאשר עוברים על כל הסיפורים שפרץ הכניס לתוך הכרך חסידיש, שמים לב שאין כמעט, יש מעט מאוד סיפורים שעוסקים במהות של החסידות. אולי סיפור או שניים. וזה מה שניגר אומר, אם אני זוכר, וזה מה שמוכיח שהמילה חסידיש, הכוונה היא בסגנון של כתיבה חסידית, ושפרץ כמעט ולא כתב סיפורים חסידיים ממש, מתוך המהות של החסידות. טוב. If I can ask only the Adam if he can send me this text by email. Ich habe es geschickt jetzt. טוב, בסדר. כבר שלחו לך. אוקיי, אם יש לנו כמה דקות, נתחיל את המשפט הראשון שלו עם מישהו אחר. אדם, תקרא. Ja. Und der Nemirover pflegt sliches Zeit jeden Frühmorgen Nelem werden. Verschwinden. נלם werden, נקודה. פסיק. נגיד עד פה. והנמירובר, זאת אומרת, שם של רבי חסידי, פלקט מה? נהג. נהג, סליחת צייט. ידר היה נוהג בזמן סליחות בלילה. או יותר נכון בבוקר המוקדם, לפנות בוקר. לפנות בוקר. ידן פרימורגן, איך כתוב? ידן פרימורגן נעלם ורן. אוקיי, אז מוקדם בבוקר היה נעלם לקראת סליחות. ככה מתחיל הסיפור. וכמו שאמרנו, היעלמותו של רבי חסידי סקרן, עורר סקרנות אצל ליטווה. כי הקהל החסידי אומר, אנחנו יודעים לאן הוא הולך לשמיים, הליטווה כמה, אל תספרו לי סיפורים, אני אלך לבדוק את זה. האם הגענו ל7:30? זהו. אז בפעם הבאה, תודה רבה. קוראים את הסיפור. להתראות, תודה לכם. להתראות, תודה רבה. זייט גזונט. Seid gesund. Guten Nacht.